שלום לכולם, כאן אריק בורנשטיין, מדריך טכנולוגיות למידה. אני רוצה ללמד אתכם היום איך משתמשים בג'מיני בשביל לנתח ולפצח חומר לימוד. אז ניכנס לג'מיני שלנו, ניכנס לחשבון הפרטי, כי רק מהחשבון הפרטי אפשר לשתף שיחה בשלמותה. נראה כאן שאנחנו מצד ימין את היסטוריית השיחות שלנו בשלוש קווים, נפתח שיחה חדשה, וכאן נשים את הפרומפט שלנו. המטרה שלי פה היא להעלות לג'מיני חומר לימוד על נושא המהפכה הצרפתית, כדי שהוא ינתח את חומר הלימוד לזהות נושאים מורכבים ומופשטים עם עומס מידע. נעלה קובץ או מהמחשב או מהדרייב, נבחר את הקובץ של המהפכה הצרפתית, קובץ PDF, נראה איזה מודל שיחה אנחנו נמצאים, מודל מהיר פלאש או מעמיק של פרו. נבחר את הפרו כי יש לנו חומר רב לנתח פה מבחינת הבנה ונלחץ על שליחה. קיבלתי את התשובה אחרי הניתוח, והוא מציין לי שזה הנושאים המורכבים ביותר בחומר. מבנה המעמדות והנטל הכלכלי, מציג לי מהיכן בחומר הלימוד זה מגיע, מסביר לי למה זה מורכב, נותן הצעות להמחשות. אותו דבר על המנגנון הפוליטי בצרפת לפני המהפכה הצרפתית, רצף חילופי השלטון לפני ועוד ועוד. אז עכשיו שיש לי את התשובה שהוא ניתח את חומר הלימוד, אני רוצה לפצח אותו ולקחת את הנושאים הללו ולבדוק מה מהם יכולים להיעזר מהמחשה חזותית. לאחר זיהוי החלקים המורכבים, מה המושגים הספציפיים שאפשר להמחיש באמצעות תמונות או דיאגרמות, האם ההסתערות על הבסטיליה, מבנה שלושת המעמדות וכו'. נלחץ על שליחה. קיבלתי רעיונות איזה נושאים מתאימים לדיאגרמות, להמחשת מבנים ורעיונות מופשטים כמו שלושת המעמדות, אספת המעמדות, ואיזה מושגים מתאימים לתמונות ואיורים, כיבוש הבסטיליה, שלטון הטרור והגיליוטינה ועוד ועוד. אז אחרי שאני קורא לעומק את המושגים האלה, אני מבקש ממנו הצעות לתיקון, שיפור ודיוק, ואז אני משתף את התוצאה. איך אני משתף את השיחה הזאת עם המורה שלי? אני גולל עד למטה, אני רואה שיש לי כאן כפתור של שיתוף וייצור, נלחץ עליה. כפתור השיתוף של השיחה מאפשר לי לשתף את השיחה הזאת, ונותן לאנשים לקרוא את השיחה בתוך הג'מיני שלהם, גם את הפרומפט וגם את התשובה. נלחץ על העתק קישור, ואת הקישור הזה המועתק אני אשתף עם המורה שלי או עם התלמידים. אז עד כאן ניתוח ופיצוח תוכן הוראה באמצעות גוגל ג'מיני.